יש אנשים אומרים, אה, כבוד הרב, אני, מה אני אעשה? מה, אני לא אתפלל בשבת? אני נוסע, בית כנסת עם אוטו, מה אני אעשה? נוסע עם אוטו. השם בטוח ימחל לי, אני אומר לך. מכירים את אלה? הוא כבר יודע מה נעשה למעלה, הוא הסתדר עם השם, הוא כבר דיבר איתו, סגר איתו דיל. אני בסדר. אני אומר לך, השם ימחל לי, מה, אני הולך להתפלל, לשמוע קריאת התורה, מה, אני תורם, אני אומר לך, אני עולה לתורה, אני שם כסף. אני לא בא ככה, כמו אלה עולים, מתנת ידו. אני אין אצלי מתנת ידו, מתנת ידי זה 500 שקל. מה, זה לא מצווה? אח שלי, בוא אני אגלה לך סוד. תלך כל יום לבית כנסת, במשך כל החיים שלך, וכל יום תשים שם ארגז כסף, זה לא יחפר לך על שבת אחד שנסעת באוטו מטר. הבנת מה אמרתי לך? מטר. הוא הולך לסתום חור אחד, להתפלל בבית כנסת. חבר'ה, לא חייבים להתפלל בבית כנסת, קודם כל תבין. אין לי שתי מדאורייתא ולא כלום. אתה יכול להתפלל גם בבית אם אין לך בית כנסת בקירוב מקום, אף אחד לא יתיך בעולם לנסוע. גם לא עם אופניים. שאפילו באופניים יש מחלוקת בפוסקים, אם מותר בשבת או לא, ולהלכה זה אסור, גם אופניים לא יתאים לך. אתה תלך ברגל או שתתפלל בבית. הבנת? אתה לא תרמוס את השבת בראש חוצות בשביל התפילה שלך. תפלל בבית. אז אדם שממציא לי עכשיו סיפור, תשמע, אני חייב להיפגש עם הבורא. לא כדאי לך לפגוש אותו איך שאתה פוגש אותו אח שלי. למה באים בדרך במלון ויפגשהו השם ויבקש שם ביתו. אתה יודע מה זה? לא כדאי לך להיפגש אותו ככה. שב בבית. אתם יודעים, פעם חכמי חלם, ירד להם שלג בעיר. כל העיר הייתה מחושה בלבן. איזה עיר יפה! לא חרם שהיא תתקלקל? יעשו חורים, ילכו בבוקר. ישבו החכמים ולטקס עצה, הם היו שם באותו בית, טקס עצה, מה אנחנו עושים שהשמש בבוקר שהולך להעיר את כולם לתפילה לא יעשה חורים בשלג? ישבו והחליטו ובסוף אמרו שהשמש לא ילך, ארבע אנשים ירימו אותו על הכתפיים והם יקחו אותו להעיר את כולם. אז הם כולם עשו שתי חורים, עשו שמונה המחר בתים האלה. זה הולך לסתום שתי חורים בבית הכנסת, פותח 7,000 חורים, הולך מחלל שבת. הולך עושה איסורים נוראים, תגיד לי מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה, מה, מה קשקוש הזה? מי מציא לך את השטויות האלה? ואחי, אני אוהב את האנשים האלה. אני אומר לך שמותר. טוב, אני צריך להגיד רבי שמעון שיפגש איתך, אני לא יודע, הוא אמר שאסור. אולי רבי שמעון ייפגש איתך, אולי הוא יסביר לך קצת יותר מקרוב. הוא אומר לי שמותר, אתם מבינים? שבוע שעבר נפגשתי עם מישהו. הוא אומר, טוב, אז אני חולק על התנאים. אמרתי לו, אתה לא יכול לחלוק על הראש שלך אולי, אבל על תנאים? הוא אומר לי, בשביל מה השם נתן לי שכל? בשביל שאני יכול להגיד את דעתי גם. אמרתי, קודם כל, אם יש לך דעת, אז אתה יכול להגיד אותה. אבל אין לך דעת שאתה יכול להגיד אותה. לא שאני בא לרדת עליך, אמרתי לו, תקשיב, דעת, פירושו של דבר, אשאל אותך שאלה. אני חולק על המכונאי של מרצדס, שהוציא את המרצדס, אני חושב שככה לא בונים מנוע. סלח לי, אתה יודע איך נראה מנוע? איך הוא נראה? כן, טלטלי. תגיד, מה אתה חושב שאתה מצב מספרה? מה את טלטלים? מה את עושה טלטלים? תעשה פרמנט, תעשה פן. מה אתה, משוגע? מה זה טלטלים ככה? אתה מבין משהו במנוע, איך הוא מבנוי? איך המערכת הזרקה עובדת? איך... לא יודע הזרקה, אבל אני יודע מנוע. זה בדיוק משהו באזור. הוא חולק, אתם מבינים? הוא חולק על חברת מרצדס. רפואה שלמה, יש כמה מטופלים פה באזור, אפשר לשלוח אותך שם. אל תדאג, כדורים טובים נשמה שלי. מה חולק? אני חולק, לא נראה לי, נראה לי אני חולק על הרב עובדיה. אתה חולק, אתה חולק, אתה מבין משהו מהחיים שלך? חולק זה אחד שהוא מביא ראיות נגד, סלמת, קצבי ראיות, נשמע אותך.